בא לי היום? בא לי קפה. בא לי סוכריה. בא לי קבנוס. בא לי סלט. בא לי משהו מתוק. בא לי לתקוע בשופר. בא לי... בא לי. בא לי... בא לי. בא לי... ספונג'ה. בא לי ליצ'י. איך בא לי בגט. בא לי סיר טאקי. חגיגה יוונית. ההיפרקול מבצע. היי, בא לי USA. מדהים. ענת, גברתי. בא לי... ארגז. אין ארגז? יש ארגז. משהו חם גברתי. איזה ריח. בא לי להתגלח. היפרקול, יש פה הכל. חכו, זה עוד לא נגמר. מלבדי בהיפרקול. אוי, איך בא לי שרפרף עכשיו. איך בא לי שרף, קוצץ עכשיו. שרים יבשים כל לילה. גם בקניה. איך בא לי חסקה. הכל מבריק המפקד. בא לי לאכול טוב. ימי ימי. ולסיפון. נשיקות וחיבוק. היפרקול, הכי טוב בכל.